לדחוף, לגדול בידיים טובות. קיץ של אתגרים לילדים בלבד. והשבוע צחוק. שלום! השבוע בקיץ של אתגרים, אתגר מצחיק במיוחד. חומרים, גרביים ישנים, חרוזים ופסטה יבשה בכל צורה שתבחרו. האתגר שלכם הוא ליצור בובות מצחיקות לתיאטרון בובות. אחר כך תוכלו להופיע איתנו להצחיק את כל המשפחה. האתגר שלכם מתחיל עכשיו, שעון רוץ! אחי, אני אוהב לחשוב מה היה אם. מה אם כל היום היינו צוחקים? אם היינו צוחקים כל היום, אז תמיד היינו שמחים ומרוצים. אם היינו צוחקים כל היום, בטח לא היו בכלל כעסים או ריבים. אם היינו צוחקים כל היום, מה היינו עושים כשמספרים לנו בדיחה? אם היינו צוחקים כל היום, מה היינו עושים כשאנחנו עצובים? אם היינו צוחקים כל היום, אולי בסוף היום הייתה כואבת לנו הבטן. אם היינו צוחקים כל היום, לא היינו מספיקים לעשות שום דבר אחר. אבל אם היינו צוחקים כל היום, אולי בכלל לא היינו רוצים לעשות שום דבר אחר. מה אתם? מה היה קורה אם הייתם צוחקים אתם כל היום? רוצים לשמוע משהו מצחיק? זה הצחוק של אבא שלי. וזה הצחוק של אמא שלי. וזאת אחות שלי. אצלנו במשפחה, אנחנו צוחקים כשמצחיקים אותנו. ואז אנחנו שומעים את עצמנו צוחקים וצוחקים עוד. אולי בגלל זה כולנו בריאים מאוד. מכירים את הביטוי, צחוק הוא התרופה הטובה ביותר? מסתבר שזה נכון. הצחוק גורם למוח שלנו לייצר חומרים שיכולים לדכא כאב. אז אם החלקת על בננה, ואח שלך לא מצליח להתאפק וצוחק ממך, אל תתעצבן עליו, תצטרף אליו! כשהייתי קטנה, רציתי להכין עוגת יום הולדת. ידעתי שאסור לי להשתמש לבד בתנור, אז פשוט שמתי את הכל בחוץ, בשמש. מה שיצא, בכלל לא היה דומה לעוגה. אח שלי צחק עליי, אבל סבתא שלי מיד אמרה, צוחק מי שצוחק אחרון. לא הבנתי למה היא אומרת את זה. אני בכלל לא צחקתי, אח שלי צחק. ואז סבתא שלי הסבירה שזהו ביטוי שאומר שרק בסוף נדע מה התוצאה. אז אם אח שלי צוחק עכשיו, זה לא אומר שהוא יצחק גם בסוף. ובאמת, היא לימדה אותי להכין את עוגת הביסקוויטים הכי טעימה בעולם. בסוף כשהעוגה הייתה מוכנה, אף אחד לא צחק, כי כולנו יחד היינו עסוקים בלזלול את העוגה. קיץ של אתגרים לילדים בלבד. והשבוע צחוק. עכשיו נשחק במשחק. כן או לא. במשחק הזה יוצגו בפניכם שלוש עובדות. המשימה שלכם היא לחשוב ולנחש אם הן נכונות או לא נכונות. מוכנים? שעון רוץ. יש ליצנים בבתי חולים. נכון, יש ליצנים שנקראים ליצנים רפואיים, והם מגיעים לבתי חולים לשמח ולהצחיק את החולים כדי לסייע בריפוי שלהם. מי ששמח יותר, הוא גם בריא יותר. נכון! מדענים גילו שאם נסגל לעצמנו מבט חיובי על החיים, ואפילו עם הומור, נהיה בריאים יותר. נסו את זה. הצבוע צוחק כדי לבלבל את הטרף שלו. לא נכון. הצבוע שידוע בצחוק שלו לא צוחק כדי לבלבל את הטרף שלו, אלא כדי לתקשר עם צבועים אחרים. אחי, אני אוהב לחשוב מה היה אם. מה אם הייתי הכי מצחיק בעולם? אם הייתי הכי מצחיק בעולם, כל מה שהייתי אומר היה מצחיק את כולם. אם הייתי הכי מצחיק בעולם, מספיק שהיו חושבים עליי, וכבר כולם היו צוחקים. אם הייתי הכי מצחיק בעולם, הייתי נכנס לחדר עם האיש הכי רציני בעולם, ובודק מה יקרה קודם, הוא יצחק או אני אהפוך לרציני. אם הייתי הכי מצחיק בעולם, גם כשהייתי רציני, כולם היו צוחקים. אם הייתי הכי מצחיק בעולם, הייתי טס לחלל. ומחפש
לחפש עולמות אחרים כדי לראות אם גם שם אני הכי מצחיק. ואתם, אם הייתם הכי הכי מצחיקים, את מי הייתם קודם כל מצחיקים? יודעים מה מצחיק? פעם חוקרים חשבו שרק בני האדם צוחקים, וחיות לא. מה החיות עשו כשהן שמעו על זה? הן התפוצצו מצחוק, כן. גם חיות צוחקות, בעיקר כשמדגדגים אותן, או כשהן רוצות שיבינו שהן לא באמת כועסות. אבל צחוק של חיות לא נשמע כמו צחוק של בני אדם. קופים למשל, פשוט מתנשפים בקול כשהם צוחקים. לכן, לבני אדם לקח המון זמן עד שהם בכלל הבינו שזה צחוק. חוקרים גילו שיש לא מעט חיות שצוחקות. קופים, כלבים, חולדות, ואפילו דולפינים. נסו לדמיין, אם הייתם דולפינים, איך הייתם צוחקים? אה? אבא שלי תמיד היה אומר, זה היה כל כך מצחיק שצחקנו עד לב השמיים. זה היה כל כך מצחיק שהתגלגלנו מצחוק. ואני לא הבנתי, באמת התגלגלת? אבא שלי הסביר לי שלא, שזה רק ביטוי. והציע לי לצייר אותנו מתגלגלים מצחוק וצוחקים עד השמיים. אז ציירתי את כל המשפחה שלנו יושבים על ענן בשמיים ועושים גלגולים מרוב צחוק. זה היה כל כך מצחיק שגם אני התגלגלתי מצחוק וצחקתי עד השמיים. קיץ של אתגרים לילדים בלבד. והשבוע צחוק. בואו נסרג במשחק מה בתמונה. במשחק הזה יוצגו בפניכם שלוש תמונות שצולמו מזווית קצת לא שגרתית. המשימה שלכם היא לנחש מה בתמונה. מוכנים? שעון רוץ! הצלחתי! עמדתי באתגר השבועי! תראו מה הכנתי! טאדאם! בובת גרב מצחיקה ומבולבלת! הצלחתי! עמדתי באתגר השבועי! תראו מה עשיתי! הכנתי בובת גרב חמודה! עכשיו אני הולך להצחיק את כל המשפחה! הצלחתי! עמדתי באתגר השבועי! תראו מה עשיתי! הכנתי בובת גרב מתוקה. נכון שהיא יפה? שלום.
קיץ של אתגרים לילדים בלבד. הצלחתם לעמוד בכל האתגרים? רוצים לנסות שוב? להרשמה לערוץ לחצו פה. ליצירות ומשחקים לחצו פה. לרעיונות נוספים למשימת האתגר השבועי לחצו פה. ולעוד סרטונים לחצו פה. קדימה, אנחנו מחכים לכם!